אדם לא משקר את עצמו, מה קורה? נו, מי ממשיך? על ידי זה... איפה? על ידי זה כאשר אדם מבונן פנימה? כן. הוא רואה את מהותו שהיא האחדות של המציאות, שקיומה הוא מחויב המציאות. שזה תשובה לשאלה שלך, כי את אמרת, רגע, אבל אם אני בתוך חלום, אז אולי יש עוד חלום, עוד חלום, עד עד סוף. אני יודע שזה נראה לך, ואז אי אפשר להבין, לא, לא. אם התכלית היא להבין, את תגלי שיש סוף. כי מה כתוב? החלום הכוונה איזה ספר שמישהו קורא אותו, כמשל. ופשוט מישהו חולם אותו, אל תמשיל למשל, מישהו עכשיו חולם אותנו. החלום הכוונה זה ספר? אפשר להביא את זה כ... החלום הזה זה ספר? למה ספר? מה זאת אומרת החלום הזה זה ספר? ככה להמשיל את זה איך אתה רוצה. מציאות וירטואלית, מישהו מכיר אותך על המסך. זה כמו שטום וג'רי רואים טלוויזיה. אבל טום וג'רי, כשהם רואים טלוויזיה, זה עצמו מישהו אחר שעושה שהם יראו טלוויזיה. כן, אבל קשה לקבל את זה שיש חולם. יש חולם ונחלם, בסופו של דבר זה אותו אחד. יש מציאות שמכילה אותך. אתה חולם ואתה מי שאתה חולם עליו. אותו אחד זה דבר גדול. אחי להגיד שכאילו לישון זה כיף בעצם. זה לא שונה מלהיות עד. יש פרק שלם שמדבר על הנושא של האנשים הטיפשים שחושבים שלישון זה לא כיף. או לא טוב, או לא יעיל. יש פרק בעד הלישון. יש פרק שאומר שהאנשים שישנים כשהם ערים, אז הם חושבים שלישון זה גרוע. אבל אם אתה תהיה ער כשאתה ער, אז אתה תהיה גם כשאתה ישן, השניים טובים. כאילו מי שחושב שלישון זה פחות טוב, זה סימן שהוא ישן פה. ומי שער פה, אז הוא גם ער שם, כי זה לא שונה בסוף חלום ומציאות. עוד הפעם? אז למה הוא אוהב יותר לישון מה שאתה? אין שום הבדל בין החלום למציאות. אני לדוגמה כשאני ער, אני ער כשאני ישן, אני ישן, מה אכפת לי אם אני ער ישן? זה רק במקום אחר. מה זה שונה? אתה פה נמצא, שם נמצא פה, מה זה שונה? מה יש לך להספיק פה שאתה צריך להספיק, שאין לך להספיק שם? מה זה שונה? איפה אתה נמצא? כשאת ישנה את עובדת, את עושה מלא פעולות, יש לך בחלום. אני לא שאני לא מודעת, זה עושה לי. את שוכחת, כשאת קמה, את שוכחת. כל. כשאת ישנה, את שוכחת את מה שעשית פה, אבל כשאת קמה, את שוכחת את מה שעשית שם. נכון. כן, אבל בפועל את עושה גם פה וגם שם. אבל בשניהם את עובדת. אני מעדיפה לא להרגיש ולעשות. בשניהם את עובדת. אבל אני מעדיפה לא להרגיש שאני עובדת. גם שם את מרגישה שאת עובדת, שאת בחלום, יש לך חלומות? את לא חולמת חלומות? אני חולמת מדי פעם, לא הרבה. זה בדיוק מה שאמרתי. בפועל את חולמת תמיד. את לא זוכרת. את לא זוכרת. יפה, נו. יש כאלה שזוכרים. מה אכפת לי? אבל כל עוד זה מתעלם. כל עוד זה... לא, כשאת קמה נדמה לך שקודם נחת. אבל כשישנת, את עבדת קשה. עשית מלא פעולות. החלום זה ההווה הקודם? כן. וזה בעצם ככה אני מתחיל... אז יש לי כבר עבר, יש לי את ההווה. עכשיו רק חסר לי העתיד. בשביל זה אחד מתמטר, התודעה שלך נמצאת בו זמנית בכמה מקומות, ובסוף זה לא משנה אם זה בחלום המציאות, זאת אותו דבר, אתה תמיד חווה משהו, מה זה משנה אם אתה חווה את זה? מה זה משנה אם באמת יש פה שולחן, או רק נדמה לך שיש פה שולחן? בשניהם אתה חווה שולחן, מה זה משנה, מה ההבדל? אז למה נתנו לי שם בשינה תחושה של... מה? בשינה נתנו לי תחושה של רגיעה, לא נתנו לך, גם פה, כשאת שוכחת הצרות שלך, נדמה לך שלא היה הצרות, יש לך רגיעה. אוקיי, בסדר. זה לא בגלל השינה, זה בגלל שיש לך... השינה זה רגיעה הכי רגיעה. זה בגלל שאת לא זוכרת, בגלל שאין לך זיכרון. אם יבדקו את הגלי מוח שלך כשאת ישנה, יראו שגם אז את כועסת ועצבנית וכל הציבור ולא דבר. שאלה טוב שכל יותר גבוהה. כן, כן, בפעילות של המוח יכולה להיות אותה כמו... אחרי שנה מרגישים רוגע ואחרי חיים, אחרי הרדות מרגישים עייפות. מה? הפועל, אחרי שאתה קם... גם שם אתה עייף, גם שם אתה עייף, נמאס לך לישון, אז אתה מתעורר לפה. אז אתה עייף פה, אז אתה חוזר לשם. אני אומר שהפועל... שמעת אמרתי? גם שם אתה... לא, אני לא הקשבתי כי אני... אז אני הייתי לחשוב את התשובה. כשהתעייפת, אז קמת? שם אתה מתעייף בחלום, אתה ישן, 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 עזוב, התעייפתי לישון, יאללה, בוא נקום. אבל אז אתה קם רגוע. לעומת זה... לא, זה הפוך. נכון. אני עייף, אני פשוט בום. אני לא מסכים, מה? אני לא מסכים איתך בשביל... סוף חוויית הערנות היא עייפות, סוף חוויית השינה היא קריאות. נכון. זה ככה, זה שעה בבוקר הוא קליל. נכון. אני גם אמרתי שהיה בוקר. אני קם בעצבים.